אבל מה הדבר, רבותיי, שגרם ליתרו הכי הרבה להזדעזע ולהבין שהשם הוא האלוקים, גדול השם מכל האלוהים, אין עבודה זרה בעולם שהוא לא עבד, ככה אומרים חזן. איך אתה אומר, אתה ידעתי כי גדול השם כל האלוהים, איך אתה יודע כל האלוהים, אם, לא, אם אתה לא מכיר אותם, איך אתה יודע, אלא עבד כבר את כולם, אמר כל האלוהים זבל, החלפתי אלוהים כמו גרביים, כן, אחד את זה, כל אחד היה יותר מסריח מהשני, מלא יבלות, מלא אקזמה, לא שווה כלום. אבל זה, פס, וואו, מה גרם לך להתלהב, מה ראית? ראית קריאת ים סוף, מה ראית? חזל אורי, מה ראה? ראה מנחמת המלאק וקריאת ים סוף, מצריך הבנה. אבל בתוך הפסוק כתוב משהו אחר. אתה ידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים, למה? כי בדבר אשר זדו עליהם. אופה, ראיתי מידה כנגד מידה, וזה כבר משהו שלא יכול להיות אקראי. יש פה מישהו שנוקם, יש פה מישהו שנוקם על אלה שמציקים לבנים שלו. ובאמת מה שמשה רבנו בא וייצג ואמר בני בכורי ישראל, זו אמת, הם קיבלו מכות נוראות, ובים השם ריסק אותם, על הים לקום 250 מכות. זה מחלוקת שם, כל מכה הייתה של 5, כל מכה הייתה של 10, 50 מכות, 250 מכות, בלעזר רבי עקיבא. היה ישראל את היד הגדולה, במצל כתוב אצבע אלוהים, אם אצבע היה 10 מכות, אז בים כפול 5, זה 50. רבי עקיבא אומר, לא, כל מכה הייתה של 10. אז מכה של 10, 10 כפול. כל מכה הייתה של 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 10, אז תעשה חשבון, אתה מגיע ל-250 מכות על הים לקום. אז חטפו שם, פיצץ להם את המוח. אז יתרו אומר, רגע, אתה ידעת כי בדבר אשר זדו, מה היה הכי זדו אצל יתרו? מה היה? מה זה זדו? אתם יודעים מה זה מזיד? מזיד זה אחד אומר, אני אעשה דווקא, אני לא אתן לו, אני אפריע לו. מה המצרים רצו לעשות? אתם זוכרים? החרטומים של פרוע, כל החרטות למיניהם, חרטומים, חרטטנים למיניהם, כל חוזי הכוכבים שהיו אלופי עולם, מסתכלים וחוזים בכוכבים, אומרים לי, חוזים בכוכבים ואומרים לי לפרעו, עתיד מושיעם של ישראל להיוולד, הוא הולך לפרק לך את המדינה. הם צדקו, צדקו ב-100%, הולך להיוולד משה רבנו. אבל אמרו לו, תדע לך, הוא גם עתיד ללקוט במים. איזה מים? זה מי מריבה, זה מי מריבה. מה זה מי מריבה? שהשם אמר למשה רבנו לדבר אל הסלע והוא יקה בסלע, והוא עתיד ללקוט בגלל המים האלה, שהוא קבל עונש, שהוא לקלח סלע ארץ ישראל. אבל מה הבינו? הוא עתיד ללקוט במים, אז אוקיי, אז אנחנו לא ניתן לו. מי אתה שלא ניתן לו? טיפש, אתה יכול ללחם איתו? אני לא אתן לו. אתה לא תיתן לו. אני רוצה לקחת דוגמה הכי, הכי מצחיקה בעולם. רבותיי, אדם עומד, יש לו שרירים, יש לו זה, עומד מולו בולדוזר, טרקטורים הענקים, השרשראות, יש לו כף אחת, 10 זהב מלאה כתורת. זה רק עם השפיץ, עם השן הקטנה, ייתן לו אחד, הוא יפלח לו את המוח ל8. אני לא אתן לך. אם הבולדוזר יכל לצחוק, הוא היה מתעלף. טוב, אני רק נותן טיפה גז. בלבד, אני נוסע עליך, אני שותח אותך עם המצה, עם הרצפה, אתה כמו בסרטים צוירים, אתה מכיר את הדבק הזה, ככה? ככה. וזו דוגמה מצחיקה מה שנתתי, כי זה אפילו לא מתקרב למה שאמרתי. אני לא אתן! מי לא תיתן? מה לא תיתן? מי אתה? מה אתה? אבל זה הזדו. יתרו אומר, אני ישבתי במשרד, ואני שמעתי את ההצעה של בלעם. ואני ברחתי, איוב שתק ובלעם יעץ. ואני זוכר כמה זה היה נורא והיום לשמוע שרוצים להטביע ילדים בתוך הים, תינוקות שנולדו, אכזריות שלא לא תתואר. ויתרו ברח. ועכשיו אני רואה, וואלה, השם יחזיר להם בדיוק בתוך הים חזרה. במים יזידו? במים? דם אותם במים. מידה כנגד מידה. פה רואים את האלוקים, פה רואים את הבורא. הקדוש ברוך הוא, תדעו לכם רבותיי, משלם מידה כנגד מידה.